אוקיי, אז ערב טוב וברוכים הבאים למיטאפ של Frontend Development with Scala. נתחיל בתיאום ציפיות. אם אתם פה, כנראה שאתם כבר מפתחים בסקאלה, אוהבים את השפה, מעריכים את ה-Strong Type System שלה, פיצ'רים, דברים כמו Macros, Implicits, Compile Time Dependency Injection. וסקאלה זה באמת איזשהו כלי מאוד אלגנטי, אפשר להשיג איתו הרבה דברים, כמו אולר שוויצרי כזה. ונניח שאתם רוצים עכשיו לפתח אפליקציית פרונט-אנד, אז האם אתם צריכים לעזוב את הכלי הזה ולעבור למשהו אחר? אז חדשות טובות, אתם לא צריכים. מסתבר שבדיוק כמו שאפשר לקמפל סקאלה לבייט קוד ולרוץ על ה-JVM, וכמו שאפשר, מי שהיה פה במיטאפ של מרץ, יודע שאפשר לקמפל סקאלה ל-LLVM עם סקאלה נייטיב, אז ככה גם אפשר לקמפל סקאלה עם הסקאלה.js קומפיילר ל-JavaScript. כל מה שאתם צריכים לעשות בשביל זה, זה להוסיף שורה אחת ל-SBT, שעושה אנייבל לסקאלה.js קומפיילר, וסיימתם. דקה, הקליקר. אוקיי, אז כולנו יודעים שמפתח סקאלה, מפתח פרונט-אנד קם ונופל על הסטאפ הלוקלי שלו. אני לא מצפה מכם שתקראו את כל זה, מה שאני רוצה שתיקחו מפה זה רק דבר אחד, את כל הסטאפ שלכם אתם עושים עם SBT. בין אם זה לבחור את הטסטינג פריימורק שלכם, או לארוז את כל ה-dependencies בתוך קובץ אחד, הכל בתוך SBT. אז נכון שהסטאפ הפשוט אומר להוסיף את הפלאגין של Scala.js ל-SBT וסיימתם. לפני כמה חודשים רציתי לראות איזשהו סטאפ שהוא קצת יותר מורכב, ולא הייתי איזה חכם בלילה, הלכתי לקומיוניטי לראות מה עושים באופן סורס, וזה מה שמצאתי. אז נעבור על זה צעד צעד. דבר ראשון, מה שאנחנו עושים זה מאפשרים את הפלאגין של Scala.js Bundler. זה מאפשר לנו להתממשק עם Webpack. Webpack זה כלי שיכול להרוס לנו את כל ה-dependencies בתוך קובץ אחד. אנחנו יכולים לבחור את הגרסה של Webpack. כשאנחנו מביאים dependencies חיצוניים, אנחנו יכולים להביא אותם עם יארן או עם NPM. ופה נמצא השוס הגדול. אז מה שאנחנו עושים פה זה מגדירים פקודת SBT חדשה, בדיוק כמו שיש SBT run או SBT test. אנחנו מגדירים SBT dev, והיא מפעילה watch mode על הקבצים שלנו, וכל פעם שאנחנו משנים את הקוד סקאלה, היא מקמפלת לנו את זה ל-JavaScript. אורזת את כל ה-dependencies בתוך קובץ אחד ומרעננת את הדפדפן. אז ככה יש לנו חוויית פיתוח די נעימה. ואפשר לבצע עוד קסטומיזציות, הנקודה היא שאת הכל אתם עושים ב-SBT. עכשיו, זה סטאפ שהוא יחסית מתקדם, אבל אתם צריכים לזכור שאם אתם רוצים להתחיל לעבוד אחרי ההרצאה עם Scala.js, הדבר היחיד שאתם צריכים לעשות זה להוסיף את הפלאגין של Scala.js Compiler ל-SBT, ומזל טוב, אתם יודעים Scala.js. אז בנקודה הזאת אנחנו יכולים ללכת הביתה, סיימנו את המיטאפ, אבל אם כבר הגענו לפה, אז בואו ננסה להתעמק קצת. אז נעבור היום על ארבע דוגמאות, כל דוגמה תוסיף על הדוגמה השנייה. נתחיל עם ה-Native DOM API, זה מאפשר לנו לגשת ל-DOM API ב-JavaScript, אחרי זה נעלה רמה אחת באבסטרקציה ונגדיר אלמנטים ביותר קלות. על זה נוסיף Reactive Programming, ואם כבר אנחנו בשפה פונקציונלית, אז למה לא לשלב את ה-Functional Building Blocks ולקבל Reactive Functional Programming. תוך כדי נדבר על מה קורה מאחורי הקלעים ו-Interoperability. נתחיל בדוגמה ונראה שני קבצים. הקובץ הראשון זה קובץ HTML פשוט שמכיל כפתור, וזהו, בלי Event Listener. ה-Event Listener עצמו יוגדר בקובץ סקאלה. אז הפלואו שלנו יהיה לקחת את הקוד סקאלה, במקרה שלנו זה קובץ אחד, זה יכולים להיות הרבה קבצים, זה לא ממש משנה. נעביר אותו דרך הסקאלה.js קומפיילר, ונקבל JavaScript שה-HTML יצרוך אותו. אז בואו נראה את הקוד. ב-HTML יש לנו כפתור, קליק מבטן, ובסקאלה אנחנו בוחרים את הכפתור לפי ה-ID שלו, מוסיפים לו Event Listener, עבור איבנט של קליק, ומראים למשתמש הודעה שהוא לחץ על הכפתור. אוקיי, עכשיו
חדי העין מביניכם ישימו לב שהקוד הזה כנראה דומה מאוד לקוד של JavaScript. וזה לא במקרה, הספרייה של Scala.js DOM מספקת לנו פסד לדום API ב-JavaScript. אז אם למשל נלך להגדרה של Document או Query Select או Read Event Listener, עשינו Go to Definition ואנחנו נראה שבכל המקרים המימוש הוא js.native. אז בואו ננסה ללכת עכשיו להגדרה של js.native ולהבין מה זה אומר. ואנחנו רואים ש-js.native זורק לנו exception, שאומר שכנראה שאתם רצים על ה-JVM ושכחתם לעשות enable לפלאגין של Scala.js. אז עכשיו אנחנו מבינים שמאחורי הקלעים, כל פעם שהפלאגין של Scala.js רואה js.native, הוא מחליף את המימוש בקריאה לפונקציה ב-JavaScript, אבל אנחנו מקבלים ב-API אלמנטים, ערכים שהם statically typed. אז המימוש מצד אחד הוא עדיין JavaScript, אנחנו מקבלים type safety. ועכשיו יכול להיות שחלק מכם ישאלו איך זה ש-add event listener למשל, מקבלת string שהוא java.lang string, ו-add event listener ב-JavaScript מקבלת string של JavaScript. כנה לגבי function 1, הבוליאן. אז זה מביא אותנו לאינטר-אופרביליטי, וההמרה בין הטיפוסים של Scala או של JavaScript היא בערך כמו שהייתם מצפים. זה בין הטיפוסים הפשוטים יותר. לגבי פסאד, כל מה שאתם צריכים לעשות זה trait שיורש מ-js.any, וכל המתודות שלו הם, המימוש שלהם הם js.native, וקיבלתם פסאד. זה כמו שראינו עכשיו בסקאלה JS DOM. אוקיי, אז עד עכשיו הוספנו את הפלאגין של, סקאלה JS. ראינו דוגמה עם סקאלה JS DOM לשימוש בדום API, ודיברנו קצת על מאחורי הקלעים. עכשיו, שימוש בדום API הוא לא תמיד נוח. למשל, כינון של אלמנטים. אם אני רוצה עכשיו ליצור פסקה, אני צריך לעשות document.createElementP, שזאת התגית של פארגרף. אחרי זה document, ואז אני יוצר אלמנט של טקסט ומקנן ביניהם. אז זה דבר אחד שהייתי מעדיף לשפר. דבר שני, אם למשל אנחנו מגדירים כפתור, אנחנו צריכים לעשות document.createElementButton, button זה התגית של כפתור, ואז לגשת למיוטבל וריאבל בשם onClick, כלומר button.onClick שווה ב-event listener שלכם. אז אנחנו נפתור את הבעיות האלה פשוט עם ספריות שמאפשרות לנו להגדיר אלמנטים בצורה יותר קלה. שאלות עד עכשיו? לא. אוקיי, אז איך מגדירים אלמנטים בצורה קלה יותר? דוגמה אחת זה Scala Tags. אז הקוד הזה הוא דומה הרבה יותר לקוד HTML מאשר מה שראינו בדוגמה מקודם, ואנחנו יכולים להגדיר אלמנטים מקוננים כמה שבא לנו. Div למשל מכריד את button ואת heading 1, ותוך כדי הגדרה של button אנחנו מגדירים גם את ה-onClick, שזה משהו שלא היה, לנו מקודם. אז נראה עוד דוגמה בסקאלה טאגס. בדוגמה הזאת אנחנו לוקחים input ומכפילים אותו ב-10. אז בואו נניח עכשיו ששינינו את הערך של input ל-2, מה קורה? אנחנו לוקחים את המספר 2 מתוך ה-event, שמים אותו ב-number, קוראים פרו-אקטיבית ל-update result עם, 20, update result תופסת את האלמנט שה-ID שלו הוא result, ואנחנו מתקנים את זה ל-20. עכשיו, פה יש שתי בעיות. בעיה ראשונה, אם שינינו את ה-ID של הספן הזה מ-result ל-incorrect result נניח, זה מאוד בוטה פה, ולא שינינו את ה-ID הזה ב-update result, אז אנחנו נקבל טעות, נקבל תוצאה שלא מתעדכנת אף פעם. הבעיה היותר חמורה זה שכל פעם שיש שינוי ב-input, אנחנו צריכים באופן פרואקטיבי לגשת ל-update result ולעדכן את האלמנט. אז היינו מעדיפים במקום לעדכן את זה פרואקטיבית, לקבל את השינוי הזה ריאקטיבית. אז תדמיינו למשל שיש לכם אקסל עם שלושה תאים, משקל, גובה ופונקציה שתלויה במשקל וגובה, נניח BMI. אם הייתי מוריד עכשיו 2 קילו מהמשקל, לא הייתי רוצה ללכת ל-BMI ולעדכן אותו פרואקטיבית. הייתי רוצה שהוא יתעדכן ריאקטיבית. אז איך משיגים ריאקטיב פרוגרמינג? האפשרות הכי obvious, תשתמשו בריאקט.
ראינו שאפשר לרשום פסאדס, כמו בדוגמה של Scala.js DOM, רשמו פסאד לדום API, אז אתם יכולים לרשום פסאד ל-React API. זאת אופציה אחת. כנראה שאין לכם זמן לעשות את זה, אז אתם יכולים להשתמש בספריות שעשו את זה בשבילכם. נניח Scala.js React Interface עשו פסאד גם ל-React.js וגם ל-React Native. אבל כשאתם משתמשים ב... ספריות שנרשמו מלכתחילה ל-JavaScript, שהיא שפה שבטבע שלה היא dynamically typed, אז אתם יכולים פעם אחת לקרוא לפונקציה f והיא תחזיר string, פעם שנייה תקראו ל-f והיא תחזיר array, פעם שלישית תקראו ל-f והיא תחזיר hash. אז אפשר לרשום מעל זה פסאד, זה לא כל כך נוח לעבוד עם זה. אז היינו שמחים לראות ספרייה שכן עובדת ריאקטיבית, אבל נרשמה במיינדסט של... שפה שהיא statically typed. אז דוגמה לזה זה binding.scala, וכל הקוד שאתם רואים פה זה קוד סקאלה לכל דבר, גם התגיות ה-HTML האלה. זה בעצם מקרואים שמוחלפים לקוד סקאלה אחר. אז בפרט אתם מקבלים פה type safety, נניח אם אתם משנים את button לבטן עם T1, אתם תגלו את זה כבר בזמן קומפילציה, לא בזמן ריצה. ובואו נראה, נעבור על הקוד. אז יש לנו את count of type var של int, זה בעצם התא אקסל שלנו. אנחנו עושים לו bind, שזה אומר שאנחנו דורשים לקבל את הערך בצורה ריאקטיבית. אם אנחנו לוחצים עכשיו על פלוס ומעדכנים את הערך ב-1, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר, הערך של הבינד פשוט יתעדכן באופן ריאקטיבי. אז זה הדוגמה של binding.scala, ועדיין יש פה שני דברים שאפשר לשפר. דבר ראשון, הספרייה הזאת עובדת באופן כבד עם מקרוז. אז אם אתם רוצים ללכת לדפינישן עכשיו של בטן למשל, אתם תצטרכו לעשות את זה לבד, ה-IDE לא יעזור לכם, כי התמיכה במקרוז היא קצת רעועה. הדבר השני, var למשל מספקת לנו תמיכה במפ או פלט מפ, אז אני יכול לעשות מפ ולהעביר פונקציה שמכפילה את התוכן ב-2, אבל למה להסתפק במפ ופלט מפ? אנחנו כמתכנתים פונקציונליים מכירים עוד מלא פונקציות, count, max, min, union, zip, take. אז היינו רוצים לקחת את העושר הפונקציונלי הזה ולהשתמש בו עם reactive programming, ואז בעצם לקבל functional reactive programming. אז איך נקבל את זה? נעשה את זה עם דוגמה של ספרייה בשם Outwatch. את Outwatch כתב לוקה ג'ייקובוביץ', הוא הולך להגיע לארץ לסקלפיניו, לא הולך להרצות על Outwatch, אלא על משהו אחר לגמרי, אבל בכל זאת. ו-Outwatch משתמשת במוניקס בשביל ה-Observer Pattern ו-Functional Programming. עכשיו, אני לא מצפה מכם שתזכרו מה זה Observer Pattern, אנחנו נעבור על זה, בלי UML-י, מבטיח. אז בואו נראה דוגמה. יש לנו פה דוגמה באינסטגרם שמריו מפרסם פוסטים, אז הוא בעצם אובזרבבל של פוסטס, ולואיג'י, פרינצס פיץ' ויוג'י עשו סאבסקרייב למריו והם מקבלים פוסטים. אז הם אובזרברס של פוסט או סאבסקרייברס של פוסט. איך זה קשור לפרונט-אנד? אז יש לנו אלמנט ואנחנו יכולים לייצג אותו עם אובזרבבל, שמשתנה בהתאם לאינטראקציה איתו. אז אם למשל יש לנו תיבת חיפוש או input box, אנחנו יכולים לעשות observable של string, שכל פעם יעשה emit לתוכן של תיבת החיפוש. בדוגמה הזאת, מריו מפבלש את ארוחת הבוקר שלו, וכולם מקבלים עדכון באופן ריאקטיבי, ואז כולם שמחים. אוקיי, אז דוגמאות ל-observables רואים בדרך כלל עם... מרבלס, מרבל דיאגרמס, ירדנה נגע בזה במיטאפ קודם, אז נעבור על זה מאוד זריז. החץ העליון משמאל לימין זה אובזרבבל אחד, שעושה אמית לכל מיני צורות. אנחנו מגדירים אובזרבבל שני, האובזרבבל התחתון, באמצעות הטרנספורמציה של פליפ, על גבי האובזרבבל העליון, ומקבלים את הצורות הפוכות. אז, אגב, פליפ, הכנס יהיה ב-23 ביולי. אז בואו נראה עכשיו עם מרבל דיאגרמס, כל מיני פונקציות שאתם כמתכנתים פונקציונליים בטוח מכירים. אז הדוגמה הראשונה זה map. ה-observable העליון עושה emit ל-1, 2 ואחרי כמה זמן ל-3.
observable התחתון עושה אמית ל-10, 20 ו-30, פילטר, האובזרבבל העליון עושה אמית לכל מיני מספרים, האובזרבבל התחתון עושה אמית רק למספרים שגדולים מ-10. אז מה שיפה פה זה שאתם מכירים כבר את כל הפונקציות האלה, זה בדיוק כמו הפונקציות שאתם משתמשים עם ליסט, למשל. אז פשוט אובזרבבל זה איטרבל כמו ליסט עם מימד של זמן. אוקיי, הדוגמה השלישית, סקן. סקן זה בעצם כמו פולד רק עם תוצאות ביניים. אז אם היה לי אובזרבר עם 1 עד 5 והייתי עושה פולד עם פונקציה שמחברת בין האיברים, הייתי מקבל 15. במקרה הזה אני מקבל כל תוצאת ביניים, אוקיי? אז נראה עוד שתי דוגמאות ואז נראה קוד ב-Outwatch. הקוד ישתמש ב-Debounce, אז פוקוס על Debounce. אז ב-Debounce לא יהיה אמית לאיבר אם תוך X זמן אחריו היה אמית לאיבר אחר. אז למשל, אם 1 ו-2 מאוד קרובים, לא יהיה אמית ל-1, כמו שנראה עכשיו. מרג' זה יוניון. אוקיי, אז בדוגמה שלנו נבנה סוג של תיבת חיפוש כמו בגוגל, ונניח שאתם מתחילים להקליד בה ומקלידים בה מאוד מהר, REA, בלי חצי שנייה בין כל תו לתו. עכשיו עוברת חצי שנייה עד לתו הבא, ואנחנו עושים debounce, אז אנחנו מקבלים את REA באובזרבבל השני, ואז אנחנו ממפים עם הפונקציה suggestions את REA להמלצות חיפוש, כמו ריאל מדריד או ריד קומיקס. עכשיו אתם ממשיכים להקליד, מקלידים מאוד מהר React, ומחכים חצי שנייה עד לתו הבא, אז האובזרבבל השני יעשה אמית ל-React, והאובזרבבל השלישי ימפה את React ל... הצעות לחיפוש, וכך הלאה. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו איך הקוד הזה נראה ב-Outwatch, ונעבור עליו צעד צעד. אז נתחיל מה-input, זאת תיבת החיפוש שלנו. אנחנו מקלידים לתוכה ומתלבשים על on-input, ושולחים את הערך של תיבת החיפוש ל-user text. עכשיו אנחנו לוקחים את user text ועושים עליו debounce של חצי שנייה. אז אם למשל רשמתם REA מאוד מהר, יהיה אמית רק ל-REA. לוקחים את זה ועושים עליו fetch suggestions, שלצורך דידקטי מציע הצעות חיפוש שהן hard-coded, אבל אתם יכולים לעשות משהו מתוחכם יותר. כל הצעת חיפוש אנחנו עוטפים, יוצרים עבורה list item ושמים את זה ב-unordered list. אז זו דרך אחת לבצע מניפולציה על state באמצעות observables. דרך אחרת זה לעשות את זה עם איזשהו event store. אז מה זה event store? event store מקבל כל מיני actions שקורים בדף, ובאמצעות ה-state הנוכחי הוא עושה emit ל-state הבא. אז אנחנו רוצים עכשיו ליצור event store, ובשביל זה נציג עוד שני מושגים. אז המושג הראשון זה pipe, זה observable, כלומר הוא פולט אירועים מסוג O, output, אבל הוא גם sync, הוא מקבל אירועים מסוג input. עכשיו store הוא pipe מ-action ל-state, הוא מקבל את ה-action ובאמצעות ה-state הנוכחי וה-action, הוא עושה emit ל-state הבא. שאלה? אוקיי, אז אנחנו רוצים לבנות עכשיו סטור, הוא יקבל actions. מה פותר לך הסטור? זה דרך אחרת לנהל state במקום observables. עוד שנייה נראה דוגמה, אולי זה יסביר את זה. אוקיי, עכשיו מקרה פרטי של pipe זה handler, זה pipe שמקבל ופולט את אותו הסוג, את אותו ה-type. אז כל עמוד HTML מתחיל מאיזשהו state בסיסי, במקרה שלנו ה-state הוא int, נניח מתחילים מ-0, זה יכול להיות state מורכב יותר, ואיזשהו case class מקונן, זה לא משנה, זה רק לצרכים דידקטיים. עכשיו, אם אין אינטראקציה לאלמנטים בעמוד, אז זה עמוד סטטי. אם יש עליו אינטראקציה, אז האיבנטים האלה כמו קליק, אני יכול לתרגם אותם ל-actions. למשל, קליק על הכפתור הימני, אני אתרגם ל-add וקליק על השמאלי, אני אתרגם ל-subtract. אז בהינתן איזשהו state בסיסי, נניח 0,
אם אני יודע מה האקשן של היוזר, ואני יודע מה הסטייט שלי, אני יכול לחשב את הסטייט הבא עם רדיוסר פונקשן. אז עכשיו אנחנו רוצים ליצור פייפ מ-action לסטייט, זה בעצם יהיה הסטור שלנו. נקבל את האקשן, ובאמצעות הסטייט הנוכחי נעשה מיט לסטייט הבא. אז ההגדרה של זה מסתבר היא די פשוטה. דבר ראשון, אנחנו מגדירים handler של action, שזה אומר הוא לוקח action ועושה מיט לאקשן. אז מבחינת זה שפייפ מקבל action, סיימנו. עכשיו אנחנו צריכים לדאוג לעשות מיט לסטייט הבא במקום לאקשן. כל מה שאנחנו עושים זה scan, שזה כמו fold, על הרדיוסר פונקשן שלנו. אז זה דוגמה לסטור ב-Outwatch, זאת דוגמה די פשוטה. למעשה, Outwatch מספקים את זה בפאקט של Outwatch Util. אבל ככה זה עובד מאחורי הקלעים. אוקיי, אז למה Scala.js, למה לא? קודם כל, יש לכם את כל היתרונות מסקאלה, יש לכם Strong Type System, Refactoring, Code Completion, כל היתרונות של סקאלה. דבר שני, את המודל שלכם, כמו פרסן, אתם יכולים לרשום פעם אחת, אתם לא צריכים לרשום פעם אחת פרסן בסקאלה ופעם בג'אבסקריפט. ולידציות, אתם יכולים לרשום פעם אחת, אתם לא צריכים לרשום ולידציה שהיא מלאכותי פעם בסקאלה ופעם בג'אבסקריפט, אתם רושמים רק בסקאלה. וגם סיריאליזציה או דיסיריאליזציה, בשביל לעשות סיריאליזציה לג'ייסון, בסקאלה כל מה שצריך לעשות זה אימפורט לאיזשהו פאקג' או לאימפליסיטס ליתר דיוק, ואתם מקבלים את הסיריאליזציה חינם, ואז יש לכם סיריאליזציה גם בפרונטן. כל הסטאפ במקום אחד, SBT, אינטר-אופרביליטי עם JavaScript, זה די סטרייט פורוורד, כל הטיפוסים לפי הטבלה שראינו בתחילת ההרצאה, וחסרונות. אז קודם כל, אם אתם משתמשים בספריית JavaScript שאין לה פסאד, אתם צריכים לרשום לאחד בעצמכם. דבר שני, Scala.js זה בסך הכל סקאלה עם פלאגין של Scala.js Compiler. אז כל החסרונות שיש לסקאלה, לא שיש כאלה, יש גם לסקאלה.js. וקומיוניטי, אין הרבה מפתחי סקאלה, אז בפרט אין הרבה מפתחי Scala.js. אוקיי. לא, אתה צריך להפעיל פקודה של SBT. Fast Op.js, או Full Op.js. אם אני לא טועה, קראתי שצריך להפעיל Java. אתה צריך את ה-JVM, אבל אתה לא צריך לעבור דרך Java. בשפות אחרות שאתה לא צריך JavaScript, זה יתרון שאתה לא צריך. אז זה פשט. אם לא מותקן לך ה-JVM, אז אני מסכים איתך, ואם מותקן לך ה-JVM, אז... כבר מותקן. אוקיי, נעשה את הסיכום. אז עברנו על ארבע דוגמאות. Native DOM API, השתמשנו בעצם בסקאלה.js DOM כדי לגשת לדום של JavaScript. אחרי זה הגדרנו אלמנטים בצורה קצת יותר קלה עם סקאלה טאגס. לזה הוספנו Reactive Programming עם binding.scala, כך שלא היינו צריכים ללכת ופרואקטיבית לעדכן את הסטייט. על זה הוספנו את ה-functional building blocks וקיבלנו functional reactive programming, ותוך כדי ראינו קצת behind the scenes ו-interoperability. אז התחלנו את המצגת בשקף הראשון שהיה לנו את העולר השוויצרי הזה, ואמרנו שאתם כנראה כבר משתמשים בו בפאט של ה-backend, ועכשיו אם אתם מוסיפים את ה-Scala.js plugin, שזו שורה אחת ב-SBT, אתם יכולים ללכת באותו נתיב ולהשתמש בסקאלה גם בבקן וגם בפרונטן. תודה. תרגישו חופשי לשאול שאלות עכשיו או בבירות מהנפסקות. כן. יפה. אז כמו שיובל אמר בהתחלה, כל דבר אצלנו בחברה מתחיל מאיזושהי יוזמה פרטית של מפתח. אני מרגיש בנוח להגיד את זה, כי זאת האמת, זה המצב שקורה, זה לא תוכן שיווקי.
אנחנו גם לא מגייסים, אז אני מרגיש ממש בנוח להגיד את זה. וזה התחיל מעניין אישי, ועכשיו אנחנו מכניסים את זה לאחד הסרוויסים שלנו. עד כמה נתקלתם אבל בבעיות יישומיות עם הסביבה, עם הקומפיילר, עם התרגום פה לג'אבסקריפט? אז יש דברים שאתה לא יכול להעביר לג'אבסקריפט, כמו למשל טרדים מהסיבות הברורות. אתה מן הסתם מגלה את זה בזמן קומפילציה, אתה לא תתקל בזה בזמן ריצה. מעבר לזה... יש איזשהו בעיות בתרגום? לא. עוד לא מספיק בשאלה, או... לא. אפס בעיות, הכל עובד? תקשיב, כל המצגת הזאת, התחלנו לבנות דברים אחד על השני, אז מן הסתם, אם אתה רוצה לעשות עכשיו איזשהו משהו אקסטרה מסובך, ואתה משתמש רק בסקאלה JS DOM, אז זה יהיה בעייתי, זה יהיה קשה. אז כל המצגת הזאת, זה היה דברים שלמדנו לאט לאט. נקי אם צריך איפשהו? מה זה? אם אני צריך איפשהו JavaScript, אתה יכול. JavaScript, להשתלב יפה? כן. יש משהו שנקרא js.dynamic, שדומה ל-js.native או js.any. הקומפיילר מתייחס לזה בצורה מיוחדת, אתה יכול להכניס לשם JavaScript. אולי אתם מנסים את זה ב-Node.js? אם אתה עושה, אם מה שצורך את הסקריפט הזה, זה נגיד קובץ HTML, אז לא. אם אתה עושה SBT run או SBT test, זה רץ ב-Node.js. אבל אני מניח שאתה לא תרשום אלגוריתם, אתה יודע, שהוא לא UI, ותחשב דברים ב-Node אם יש לך כבר אמצעים יותר יעילים לעשות את זה. היו לי שם בדוגמאות כמה CSS'ים מאוד עדינים. איך הם התחלו? קורא לקובץ CSS. מתוך הסקאלה? לא, מתוך העמוד ה-HTML שלך. אתה יכול גם מסקאלה, אין עם זה בעיה. תחזור אותה ונפרד. כן. תקפץ עם ספריות מודרניות לפיתוח פרונט-אנד, ריאקט, אוקיי, אז על ריאקט נגיד היה שקף שלם. יש שם כמה פסאד שמציעים עבור ריאקט. Outwatch, למשל, שראינו עכשיו, היא נכתבה אמנם עבור סקאלה, אבל היא משתמשת מאחורי הקלעים ב-snapdom.js, ש-view, למשל, משתמשים בזה, אם אתה מכיר. אז יש, כן. הוא לא יהיה נחמד. תקשיב, אתה יכול להמיר את הקובץ סקאלה, את הקוד של סקאלה ל-JavaScript בשתי דרכים, או מה שנקרא FastOpJS או FullOpJS. Full Optimization, אתה לא תצליח לקרוא כלום, הכל יהיה מינימייז, תשכח מזה. FastOpJS זה גם לא יצליח עיקרי, אתה יכול לנסות אותו דבר ב-TypeScript. שוב, אני לא יודע אם זה מה שאתה רוצה לראות. חסת לזה שאין הרבה דוקומנטציה. קומיוניטי, כאילו איפה היא חיה, בעיקר אם יש כאילו דברים שאנחנו רואים שלא מתמחים. שאלה טובה. אז קודם כל יש מענה ממש טוב בסטאק אוברפלואו, אבל אני מצאתי את הערוצים בגיטר ממש טובים. אתה יכול גם לדבק, כן. יש לך סורס מפס, אם אתה משתמש ב-FastOpJS שאמרתי מקודם. אם אתה משתמש ב-FullOpJS אז לא, אבל כנראה שאם אתה משתמש בזה אתה כבר רוצה לעלות לפרודקשן. אוקיי, אז אני אקח עוד שאלות, אני מניח, בין לבין. יש לך עוד שאלה, שאלה? כן. אני חושבת השאלה השונה שנשאלה בפרודקשן, לא באינובייטיב, אבל אנחנו מכירים פרויקטים שכתובים בסקאלה? אתה יכול להיכנס לספריות האלה והם רושמים שם כל מיני פרויקטים. לא יודע. אוקיי, תודה.